נרד למטה למנהרה שבה מצאנו את ששת החטופים שנרצחו ונצלם בתוך המנהרה. הבית פה עם חדר הילדים היה סגור, אנחנו פתחנו את הרצפה מתחת לחדר הילדים וגילינו את הפתח הזה פה של המנהרה. זה מאפיין קבוע שפגשנו אותו לא מעט פעמים בעזה, שפירים נחפרים במקומות שאנשים לא יגיעו אליהם, כמו חדר ילדים, וזה קרה גם פה. הסולמות היו בנויים על ידי חמאס, מה שהם התכוונו בפיר סתרים, לדעת לפתוח אותו בעת הצורך מפה, לטפס על הסולמות, לשבור את הרצפה, ולדעת לצאת מתוך חדר הילדים החוצה. הפיר יורד אל תוך האדמה כ-20 מטרים באמצעות 4 סולמות נפרדים. משם הוא מתחבר למנהרה צרה ונמוכה ללא חדרים, שאורכה כ-120 מטרים ובסופה דלת ברזל חסומה. בחלק הזה של המנהרה הוחזקו ונרצחו החטופים. אנחנו כאן במנהרה. ירדנו עכשיו 20 מטר מתחת לאדמה. אני נמצא פה ביחד עם צוות איתן, צוות זיהוי פלילי, שאסף כבר ראיות מהזירה, את עיקר הראיות, ובכל זאת אנחנו עדיין בעבודת סריקה, לכן אנחנו נעשה את זה מאוד מאוד בזהירות, לפי ההנחיות של הצוות, אבל צריך לתעד את הדברים באופן הכי קרוב שבו מצאנו אותם. זאת מנהרת מעבר, היא לא מנהרת חדר, זאת מנהרה שאי אפשר לעמוד בה. אי אפשר לעמוד בה ישר עם גב זקוף. הלחות פה קשה מאוד למחיה. אני רוצה שתראו את הדברים שמצאנו. אפשר לראות פה כבר בקבוקים של שתן שיוחזקו פה, כנראה סוג של שירותים שפה החטופים שעו. ייתכן סוג של בור ספיגה, מקום לעשות בו צרכים פה במרחב הזה. ציוד של נשים. היגיינה של נשים. הכל יילקח, הכל יתועד. מצאנו שח. הכל היה זרוק פה, מפוזר. כלים של שח. פה מצאנו ציוד של מחבלים. מתנים חשמליים. מחסניות של קלצ'ניקוב. תרמילים של קלצ'ניקוב, שייתכן והיו חלק מהמעשה הרצח הנפשע. ספרי קוראן, פנסי ראש, מברשות שיער. אנחנו נבדוק מי ישתמש במברשות שיער האלה. זה הנקודה במנהרה שבה נרצחו החטופים. כאן רואים את הדם שלהם על הרצפה. פה היו הרגעים האחרונים של הירש, של עדן, של קרמל, של אורי, של אלמוג ואלכס. כאן הם נרצחו באכזריות. אנחנו נלמד ממה שקרה פה. צריכים ללמוד טוב מאוד ממה שקרה פה. קשה מאוד לשרוד פה. הם היו גיבורים, גיבורים שנרצחו בדם קר על ידי מחבלים רצחניים שבונים מנהרות מתחת לחדרים של ילדים ומתחבאים בהם עם חטופים, שבחרו לרצוח את החטופים ולנסות להימלט מפה. אנחנו נרדוף ונמצא פה את המודיעין ונדע בדיוק, נגיע למי שרצח אותם. עכשיו הצוותים פה של איתן וזיהוי פלילי אוספים את כל הראיות מהזירה. לא נשאיר פה אף ראיה אחת. קודם כל את כל מה שצריך להביא למשפחות. נביא למשפחות ונאסוף את כל המודיעין כדי לרדוף את המחבלים ולהבין מה קרה פה, כדי שנוכל לספר למשפחות.